ערב טוב בר. ערב טוב סולימן. הערב אנחנו עם תחקיר שעומד לשפוך אור ולהסביר איך פרשה שהתחילה כחקירה של משטרה צבאית על אירוע שמתרחש בתוך מתקן של צה"ל, הופכת לסיפור פוליטי שמטלטל מדינה שלמה כבר חודשים. מה קרה באמת בשדה תימן? איך נולד החשד שקבוצה של מילואימניקים שגויסה לשמור על עצירים פלסטינים התעללה באחד מהם? ולמה הניסיון לחקור את החשודים מתגלגל לאירוע חסר תקדים, שבסיומו המון זועם, מובל על ידי חברי כנסת ושרים, פורץ לתוך בסיסי צה"ל. רוני זינגר וגילה פיסחוב מביאות הערב שורה של חומרים ועדויות שטרם נחשפו. בין היתר נחשוף כאן בפעם הראשונה את התיעוד המלא ממצלמות ההבטחה של הדקות הארוכות שיהפכו אחר כך לחומר נפץ פוליטי, וגם ראש צוות החקירה מתייצב לראשונה מול המצלמות בפנים גלויות, כדי לספר מה קרה כשהוא והצוות שלו הגיעו לשדה תימן כדי לחקור את החשודים. הנה משפט שדה, סרטן של רוני זינגר וגילה פיסחוב, בימוי נדב בן צור, עריכה איתי פינקלשטיין, עורכת התוכן עירית לכתר רודוי. לא היה לי פשוט לשכנע אתכם להתראיין. למה? אני חושב שכלוחמי כוח 100 אנחנו מצד אחד מרגישים מאוד גאים במה שאנחנו עושים. מהצד השני, החשש או הפחד זה האם הסיפור שלנו בחוץ יצטייר באופן שאנחנו לא רוצים שיצטייר בעולם ואפילו בארץ. 8 חיילים עוכבו לחקירה. חשודים בעבירות חמורות, התעללות וביצוע מעשה סדום בנסיבות אינוס. אנחנו עושים איסוף מצלמות, אנחנו רואים אלימות. בסיום אותן 18 דקות הוא מדמם במכנסיים. שאני ככה קרוב מלקום לעזוב את הרעיון וללכת. למה אתה בורח? תנהלו! לא יכולים לקחת מה את הנשק. אף אחד לא יוצא עד שאין אישור מהמפקד. שחייל צה"ל יאנוס מחבל, ועוד בכלל לעשות בו כביכול מעשה סדום? איפה הלכתם? תקשיב, הם רבים במקום. אני הולך לחלץ אותם, מי עצר אותנו? תקשיב, חוסמים אותי, 2 רכבים. רואים שם אותם נשקים שלופים, כאילו אנחנו כאילו צבא גרילה. צבא גרילה. זו למעננו לרחוב! פתוח את השער! הם חיפשו שוטרים כדי להרביץ להם. לא יכול להיות שמחנות צה"ל ייפרצו על ידי אזרחים או על ידי חיילים. נחקרת? אהלן וסהלן, כן, לא מטריד אותי. אנחנו נכנסנו לעזה פחות מוכנים בגלל מה שקרה. אם לא האירוע שקרה כאן ביולי האחרון, ספק אם מישהו באמת היה מתעניין בנעשה בבסיס שדה תימן. מתקן הכליאה שקלט החל מה-7 באוקטובר אלפי עצורים, רבים מהם מחבלים, יצר כותרות בשל התנאים בו. CNN has gained exclusive evidence of Palestinian prisoner abuse. אבל אירוע אחד של עציר פצוע פוצץ הכל. חוקרים פה חיילים מכוח 100! כל החבר'ה פה מהצדיק, מצח! חקירה שנפתחת במצח כנגד לוחמי כוח 100 שמשרתים במקום, הפכה לאירוע מעצרים מתוקשר שהתעצם לכדי המון זועם שהפגין מחוץ לבסיס. בשיאו שר וחברי כנסת פורצים את גדרות הש"ג. בעקבותיהם המון אלים פרץ באותו ערב לבסיס והתעמת עם חיילים. עשרות מפגינים, רעולי פנים פרצו ושעטו פנימה לתוך בסיס בית ליד. פרצת לבסיס. חקירה שהפכה לכתב אישום בגין התעללות, הפכה גם לכתבי אשמה פוליטיים, בהם אוחזים צדדים אחד כלפי השני. אני קורא לפצ"רית, תורידי את הידיים שלך מהלוחמים שלנו. הערב נביא את העדויות, התיעוד והעובדות כפי שהן.
לא תמיד קלות ולא תמיד משרתות רק צד אחד, אבל הגיע הזמן לראות ולשמוע את הדברים כפי שקרו. היום הזה שבו קרה מה שקרה, זה היה אחד הימים הכי משפילים עבורי. התחושות היו קשות מאוד. עד לפני רגע היינו פה ולחמנו למען המדינה ונתנו כל מה שיש לנו. ופתאום אנחנו מושחרים כאנסים, מושחרים כפושעים. אתה אומר לעצמך, מה קרה פה? למה צבעו אותנו בצבעים האלה? יש פה, למטבע הזה, שני צדדים. אני הגעתי למסקנה, בעקבות הדברים שקרו, שיש חשיבות עליונה, שמישהו פשוט ידבר מה היה שם, ממצח, ובפנים גלויות. ואני חושב שיש לי אחריות גם בתור מנהל החקירה, וגם מי שהעריך את המעצרים והכל, והיה בכל השלבים של התיק, לספר את הסיפור. איש מעולם לא תכנן שמתקן הכליאה בבסיס הצה"לי הזה יקלוט כל כך הרבה עצורים. איש גם מעולם לא התכונן למתקפה כה אכזרית, כפי שספגה ישראל ב7 באוקטובר. וכך, בן לילה, שדה תימן הופך לצומת מרכזי בלחימה שעברו בו עד כה כ6,000 עצורים, שלא כמו מתקני כליאה אחרים שהם תחת שב"ס, המתקן הזה הוא צבאי. יום לאחר שהתחלנו את המלחמה, אנחנו מצאנו את עצמנו מחזיקים למעלה מ3,000 איש. במכה אחת, גם השב"ס לא יכל לקלוט מספרים כאלה. ונוצר מצב שצבא הגנה לישראל היה צריך להחזיק כמות אדירה של כלואים במתקנים מרעים לאורך זמן. שדה תימן זה בעצם מתקן שמיועד למעצר במקרים שיש אירועים של לחימה. הוא לא נועד להיות בית כלא שבו אסירים שוהים תקופות ארוכות, אלא זה מתקן מעצר זמני, שהמטרה היא להביא אליו אנשים שהם חשודים בהיותם לוחמים, טרוריסטים של האויב במהלך לחימה, לקלוט אותם, לתשאל אותם, למיין אותם, ומי שמוצאים שאין חשד נגדו, אמורים להחזיר אותו בחזרה לרצועת עזה. כשכל זה מכלאות, זה מין תאים די גדולים, סמוכים אחד לשני, מופרדים באיזה גדר ותיל, מין הנגר כזה. ובכל אחד מהמתחמים יש 10 אנשים, אולי כזה 80 בכל אחד, פשוט יושבים בשורות על הברכיים כזה. כולם שם יושבים על מכווני יוגה דקים כאלה, שורות של הפשרה, עם כיפוליים, עזוצים, כל היום. עכשיו, באמת יש שם נוחות, אבל לא רק. כאילו חלק זה באמת נוחות שהיו ב7 לאוקטובר, יש שם אנשים שסתם משויכים לחמאס, כאילו לא יודע, יש שם מורים. אל המקום זורמים עצורים רבים, לא כולם משויכים לחמאס, רבים מהם ישוחררו בהמשך בחזרה לעזה. אבל המקום גדל ומחייב הקמת כוח אבטחה והתערבות יש מאין. קוראים לו כוח 100. הכוח שנבנה עכשיו בזריזות מוקם תחת פיקוד דרום, הלוחמים מאמנים את עצמם ברוח יחידת מצדה מהשב"ס, והגיוס נעשה בשיטת חבר מביא חבר. אתה בעצם בכוח 100 ממש מהיום שבו הכוח הוקם. כן, אני מתחילת הדרך. זה התחיל בוואטסאפ עם חברים שחיפשו, בעיקר פה ואוזן. ארגנו קבוצה מסוימת של לוחמים והתחלנו לגבש את הכוח. אתה בהכשרה שלך לוחם. כן, הייתי ביחידה מיוחדת 8 שנים. שנפצעתי פעמיים, ואז השתחררתי, עברתי לשוק הפרטי קצת. ומילואים כמובן. אמא! אני ב7 לאוקטובר תושב העוטף, ירדתי להילחם. ירדת להילחם על דעת עצמך? כן, בתור אזרח. בסדרות. כן. נוסע לאן שהוואטסאפ אומר לי לנסוע לכיוון הירי, מגיע לרחוב מרכזי, רואה רק שובל של גופות. ואז כיוון תחנת המשטרה. ואז יום למחרת כבר הגעתי לגדוד שלי להתגייס. במרץ יצאנו מהרצועה, ואז הגיעו אליי מכוח 100. אתה רצית להגיע ולהיות חלק מכוח כזה? מאוד. בגלל שיטת החבר מביא חבר, נוצר מצב שהכוח הזה הפך להיות מאוד הומוגני אולי מהמקומות שבהם האנשים, הצביון הפוליטי, הצביון הדתי. יש משהו אולי קצת יוצא דופן בהרכב של האנשים? יש בן אדם מראשון לציון. יש בן אדם
מכפר בצפון, יש בן אדם מקריית ארבע, יש בן אדם מחברון, יש בן אדם מאחרי הקו הירוק. האם כולנו אנשי ימין בדעות שלנו? 99% כן. בשלב הזה עדיין אין פוליטיקה, אבל שיטת החבר מביא חבר אולי היא שמייצרת אופי משותף. לפחות לשניים מהלוחמים, תושבי יהודה ושומרון, יש היסטוריה קודמת של אלימות מול פלסטינים. אחד מהם אף הודח בעבר משירות מילואים בצה"ל בשל ביקורת שהשמיע. גם לפני 25 שנה הביאו איזשהו מחבל מחברון שיגיש תלונה על איזשהו קיר שנפל, ובגלל זה זרקו אותי 9 חודשים מהבית, ועוד עשו לי עוד הרבה דברים בדרך, לקחו לי נשקים, זרקו אותי ממילואים. אבל כשהם לובשים מדים, הם קבוצת לוחמים שהייעוד שלהם הוא לתת מענה לאירועי קיצון. בפועל הם מבצעים בעיקר ההרתעה וחיפושים לאיתור אמצעי פגיעה במכלאות. התפקיד של היחידה בעצם זה יחידת התערבות במניעה של התפרעות בתוך הבתי כליאה, חטיפה של סוהר, מניעת פח"ע, מניעה של התארגנויות כאלה ואחרות בתוך הכלא. בשגרה מייצרים הרתעה, מבצעים חיפושים. כמובן. כל יום? כל יום. אז 10 מכם נכנסים על 80 שכלואים? נכון. מפחיד. כן. אבל נכנסים גם מוכנים כמובן. זה באלימות? זה אומר כוח פיזי, כן. משהו מודבק לתוך הקיר, הרגליים שלו נפתחות, הידיים שלו למעלה, ומחפשים עליו. ואם צריך לשמש יותר בכוח, אני אשתמש יותר בכוח, כמובן. אם צריך להפעיל גז פלפל, מפעילים גז פלפל, אם צריך להפעיל שוקר, אפילו שוקר, אם צריך לשלוח את הכלב, זה מה שנעשה גם. חשוב שיבינו, ההרתעה זה שם המשחק. אז היחידה עצמה היא חייבת להיות יחידה חזקה. אחרת ירמסו אותם. מה זה אומר יחידה חזקה? יחידה שנכנסת, המחבלים, סליחה על הביטוי, משלינים במכנסיים ולא קמים בכלל. כי הם יודעים שהגיעו עכשיו היחידה, שאם הם יעשו בעיות, יהיה חרבודר. הייתי עד ל3 חיפושים, שיתוף לא יודע אם זה השם הכי מתאים לזה. אז זה לא שהם עצמו משהו. לא, זה עדיין נראה כמו אלימות לצורך אלימות. כי קודם כל, הכוח הזה זה יחידה תקיפה, זה יחידה התנדבותית. מי שבא שם יודע לאיפה הוא בא, כי אם מישהו רוצה לבוא ולהדביק למחבלים, אז שיבוא עבדו היחידה שלנו. פשוט שאנשים שהיו שם זה הרגיש כמו, לא יודע, לפמיליה או משהו, בסגנון הזה. התפקיד מצריך לא פעם שימוש בכוח, אבל שורה של עדויות שהגיעו לזמן אמת מתארות התנהגות אלימה גם בנסיבות שבהן היא לא נדרשת. זה קרה מצד מספר חיילים, לא רק מכוח 100, ששירתו בבסיס ובאו במגע עם העצירים. על הלך הרוח הזה אפשר ללמוד גם מחקירה שנפתחת בחודש יוני האחרון, בחשד לאלימות מצידם של חיילים ששירתו כמלווי עצירים. המשטרה הצבאית החוקרת נכנסת עכשיו לתמונה. את שמו של מנהל החקירה לא ניתן לומר בשל מגבלות משפטיות. עד אותו רגע לא היה לנו איזשהו סימני הזרה, איזשהו נורות הזרה, שמשהו מיוחד בשדה תימן שהוא לא שונה מאירועים אחרים. ובחודש יוני אנחנו מקבלים דיווח מקצין שמלין על איזשהו אירוע של הקאות כנגד עצורים ביטחוניים בשדה תימן, מה שנקרא תיק חג'בי. עולה אינדיקציה שחג'בי יקע באמצעות הקאט שלו את 1 או 2 מהצירים הביטחוניים שהיו בהסעה. חוקרי מצ"ח גובים עדויות של חיילים שהיו חלק מהאירוע. חלקם העידו שמדובר בדפוס שמקובל במתקן, כפי שעולה ממסמכי החקירה שהגיעו לידינו. הנה כאן אחד החיילים בחקירה עונה לשאלה האם הלך הרוח הזה, כלומר האלים, מגיע מלמעלה. לשאלתך, דרגות הפיקוד מודעים לדברים האלה, וגם מפקד המתקן יודע. שאלה, מה הם יודעים? תשובה, הם יודעים גם שמשתמשים באגרסיביות, והם יודעים שיש שימוש בעלות. מה שראיתם בסרטונים, הם יודעים שזו האווירה, גם בתוך הבסיס ולא רק בליוויים. כן, הייתה טענה שרוח המפקד, זה אומר שהייתה עצימת עיניים בדבר הזה, ושהיה חימומים, ושהיה, אל תשכחו שהם מחבלים לפני שהם עולים על האוטובוס ולקחת אותם. תחושה של כאילו, העיקר אל תצלמו כזה. חייל המילואים חג'בי נעצר, נחקר, ובהמשך הוגש נגדו גם כתב אישום בגין התעללות בעצירים. אבל במהלך החקירה בתיק הזה נתקלו חוקרי מצ"ח בתופעה שעד כה לא הכירו. בשלב מסוים מתחילים דיווחים עם חוקרי מצ"ח שפשוט גילו את הטלפון שלהם איכשהו, והם מקבלים הערות, תגובות נאצה, בוגדים, אתם תלכו לעזה, כל מיני דברים כאלה.
ואז יש שיח גם שמתנהל בקבוצות טלגרם, שמאיימים לחשוף את השמות של החוקרים, שאנחנו נמצא אתכם ונרדוף אחריכם ונלך להורים שלכם. באחד הפעמים קצין שביצע את החיפוש צולם והוא עלה לטלגרם, ובשלב הזה יש פאניקה בחוקרי הסדיר. כשאני שומע את אחד החיילים שהעריך את המעצר, שהוא חוקר מצוין, והוא אומר, אני רוצה לעזוב את הארץ, עם התחושה הזאת, את צריכה להתמודד. מי שרודף את לוחמי צבא הגנה לישראל בזמן מלחמה, הוא פושע מלחמה. הוא פושע מוסרית. באחת הארכות המעצר אצל חג'בי, כשיצאנו מהאולם, צעקו עלינו, אתם לא יהודים, אתם נאצים, אתם כאלה. אני גם לא מצפה שילד בן 18 יתמודד עם דבר כזה, כשהוא עושה את העבודה שלו והוא פטריוט כמו כל חייל בצה"ל. אז אני מבקש צו איסור פרסום. כדי לשמור על השמות של החיילים שלך? כן. וכל זה, רק הפרומו, זה מה שקורה חודש אחר כך. פרומו. ב5 ביולי, יום שישי אחר הצהריים, מגיעים למתקן שדה תימן עצורים ממתקני כליאה אחרים. 4 מהם נלקחים לחיפוש גופני שמבצעים, כמו תמיד, לוחמי כוח 100. בלילה מתגלה אחד העצורים כשהוא מדמם באופן משמעותי, והוא מפונה לבית החולים לטיפול מציל חיים. אחד הרופאים שטיפל בו לאחר האירוע מספר לנו בעדות ראשונה על השתלשלות האירועים באותו היום. כשהחולה נשלח לבית החולים, הוא היה בהכרה מעופלת, עם קוצר נשימה, ודם טרי שיוצא לו מאזור העכוז. וזה חייב ניתוח. את הניתוח הזה, בין היתר. זה הוא עשה בבית חולים אחר. הרופא שטיפל בעציר המדובר שירת חודשים ארוכים בבית החולים בשדה תימן. המקום הוקם כדי למנוע אשפוזים של עצורים ומחבלים במרכזים רפואיים, בהם טופלו חיילים וישראלים פצועים. אתה יכול להגיד לי שהצלת חיים של נוח'בות? כן. יש איזו דילמה מוסרית? זה מטרת בית החולים. בעצם זה שאני מטפל בהם, כשמסיימים את הטיפול, גורמי החקירה יכולים באמת להוציא מהם מידע הכרחי שמציל חיי אדם. העציר הפצוע מטופל בחדר מבודד, אבל המידע על אשפוזו מתפשט. בצילומי המסך במכשירי הטלפון הסלולרי של מלווי העצורים, שנחשפים כאן הערב לראשונה, אפשר לראות את הפאניקה מהבלגן שעשוי להתפתח במקום. בתקשורת כבר מדווחים שהמחבל שמאושפז בבית החולים הוא נוח'בה, למרות שהמידע הזה לא מדויק. אתה יודע לומר שהוא נוח'בה? לא. אנחנו לא מקבלים כזאת אינדיקציה שהוא היה ב7 באוקטובר בשטח ישראל. אני גם יודע שהוא נתפס במרץ. מה אתה יודע לספר על תפקידו בעזה, טרום מעצרו? הטענה הייתה שהוא מ"פ בג'באליה. להבנתי, המילה מ"פ זה היה מחנה פליטים ג'באליה. מה שהבנתי זה שהוא שוטר של חמאס. כאילו, זה השייכות שלו. כבר עם אשפוזו מזהים הרופאים כי פציעתו של העצור חריגה. הרופאים בבית החולים מדווחים על כך למפקד מתקן המעצר, והוא מעביר את המידע למצ"ח שפותחת בחקירה. לאחר שהוא מנותח, מוחזר העציר לשדה תימן. הוא עצמו לא התלונן על תקיפה, רק מאוחר יותר ישנה גרסתו, אבל גם הרופא במתקן המעצר מזהה אירוע חריג. שילי הפצוע, וראינו אותו, בדקנו אותו, והסתכלנו גם על הסיכום של האשפוז שלו, ואכן נראה כמו תוצאה של תקיפה. הרמתי טלפון לחמ"ל והודעתי להם. והפצוע לא מדבר בשלב הזה. אז מה מעורר לכם את החשד שמשהו פה לא בסדר? זה פצוע שלא הגיע משדה הקרב. זה פצוע שהגיע ממתקן כליאה. עם פציעה שכוללת מצד אחד צלעות שבורות, ומצד שני פצע דקירה בעכוז. זה לא נראה כמו פצע מלחמה, זה גם לא נראה משהו שיכול לעשות לעצמו, ואני הייתי בטוח שאחד העצירים תקף אותו. אחת מפעולות החקירה הראשונות שעושים עכשיו חוקרי מצ"ח, היא לנסות ולהבין איך נפצע העציר בעכוזו. בשלב זה, הם מבינים שהפציעה היא בפי הטבעת. אחת החוקרות עשתה שיחת טלפון לאותו רופא, ושאלה אותו ממה זה יכול לקרות. בגלל שאנחנו יודעים שהם לא נכנסים למשל עם נשקים, והם נכנסים עם עלות.
חיילי כוח 100. כן, ובאופן כללי, בתוך המכללה הם לא, אף אחד אסור לו להיות עם נשקים. אז חוקרת שאלה אותו, כשאתה אומר חפץ, זה יכול להיות עלה, כי אנחנו יודעים שהם מסתובבים עם עלה, הוא נאמר שכן. אם היה להם M16, אז היינו שואלים גם אם זה יכול להיות מהקנה של M16, אוקיי? וכך נולד בעצם סעיף החשד החמור ביותר של פגיעה מינית באותו הציר של מעשה סדום. לצערי, כן, כשיש החדרה או חשד להחדרה, משפטית זה מעשה סדום. זה לא רק אלימות. מבחינת חשד סביר, אנחנו עדיין נמצאים באזור הזה, וגם המתלונן, אגב, טען את זה. טען שמה? שהכניסו לו עלה. כך או כך, הדבר החשוב באמת לחוקרים הוא פשוט לצפות באירוע המדובר. אז אנחנו עושים איסוף מצלמות. אזור המכלאה יש לו לפחות איזה 2 זוויות או 3 זוויות. מה אתם מוצאים? קודם כל אנחנו מבינים שכוח 100 נכנס בסביבות שעה 10:30 למכלאה ד' בערב, ביום שישי. היה להם רשימה של 4 מספרי הזיק, שהם עוד צריכים לעשות להם חיפוש. יתר החיפושים אורכים משהו בין דקה ל5 דקות. החיפוש שלו אורך 18 דקות. בידי זמן אמת הגיעו 20 הדקות המלאות של אירוע החיפוש בעציר, משתי מצלמות שונות, והן מתעדות את מה שקרה רגע אחר רגע. התיעוד שנביא הערב במגבלות הזמן נצמד לאירוע באופן אותנטי ומדויק. לפני כמה חודשים שודר בחדשות 12 סרטון קצר מהאירוע, שאליו הוצמד סרטון מיום אחר של עצור אחר. משום כך נטען לאחר שידורו כי הוא בושל. גם היום לא ברור מי חיבר את הסרטונים לאחד. והסרטון המלא מיום האירוע שהגיע לידינו עולה שאומנם הקטע בין 7 השניות ששודר מאותו היום הוא אותנטי, אבל קשה להבין ממנו את מלוא הסיטואציה וההקשר. הנה עכשיו, בפעם הראשונה, מה שרואים באמת חוקרי מצ"ח כשהם פותחים את מצלמות המכלאה. יש לנו 2 זוויות טובות של מה שקורה שם. מביאים אותו לאזור המצולם הזה, לוקחים אותו לקיר, 1 עם כלב, עוד 4 שעושים את החיפוש עליו, 3 שהם מגנים שמעקפים את האזור. בתחילת החיפוש מצמידים לוחמי כוח 100 את סמך אל הקיר. הוא אזוק בידיו ורגליו ומכוסה עיניים. דקה לתוך החיפוש, העציר על הברכיים. הסרטונים ללא שמע, אבל אפשר לראות את הכלב סוער מאוד. 2 דקות לתוך הסרטון, אחד הלוחמים מבצע תנועות שמאוחר יותר איש לא ידע להסביר אותן. סמך חוזר לשכב על הרצפה, לדברי הלוחמים בשלב הזה הוא מתנגד לחיפוש. עכשיו, הכלבן מתחלף עם חברו לצוות ועושה דבר מה שגורם לעציר להשתולל על הרצפה. כל פעם הם בערך 3 עליו, אוקיי? מתחלפים קצת, אבל בסוף יש איזה 5 שהם איתו שם מאחורה. אנחנו רואים תזוזת יתר בין הרגליים, שהוא קצת נופל, שקצת החולצה מתרוממת. כשהשעון על המצלמה מראה את הסימון 21:30:59, מתבצעת בו קפיצה ל-22:35:08. זוהי קפיצה מובנית ברישום הזמן של מצלמות שדה תימן, ואינה קשורה לפעולת עריכה כלשהי. העציר, עדיין על הרצפה, מתנועע ומתפתל. מאוחר יותר התענו הלוחמים כי כל הזמן הזה העציר איים עליהם והתרברב במעשיו כמחבל. לפי מה שהחבר'ה אמרו לפי, לקחו אותו לצד, נשך את אחד הלוחמים, תוך כדי שמנסים להשתלט עליו, ניסה לחטוף את הטייזר מאחד הלוחמים. בסדר? אז כמובן שמופעל כוח. ככה זה עובד. זה השתלטות האירועים תמיד. דקות ארוכות ימשיך העציר לשכב על בטנו כשבכל זמן נתון 3 או 4 לוחמים מתעסקים איתו. דקה לאחר מכן, אחד הלוחמים מורה למגינים להנמיך את גובהם, לא ברורה הסיבה. אותם מגינים גם מסתירים את מה שקורה מאחוריהם. אפשר להניח שמסתירים, אפשר גם להניח שלא. אני לא יכול לקבוע מסמרות בדבר הזה. חרטה ברטה. אני שם מגינים כדי לחצוץ בינם לבין המחבלים שעכשיו עומדים פה כל ה-60. כי ברגע שהם החליטו לקום, הם קמים על המגינים. אז כוח המגינים זה הראשון, שיכול לחלץ אותנו גם אחורה. אבל זה לא קצת התעממות? כי באותה מידה שהם חוצצים, הם גם בעצם שומרים מפני המצלמות, שלא יתעדו את מה שקורה מאחורה. יש לך מצלמות בכל פינה בבית סוהר. אין לך פינות מתות. יכולים לצלם את זה מכל מקום. מה הבעיה? אפשר להסתכל למעלה ורואים? מיד אחר כך, אחד הלוחמים הולך וחוזר עם מה שאולי נראה כפלנלית, אבל לא ברור עבור מה.
בערך דקה אחר כך נראים 2 מלוחמי הכוח כשהם נעמדים על העציר ששוכב על הרצפה. בשעה 22:40 השעון שוב קופץ לשעה 21:35, וכ-20 שניות אחר כך קופץ שוב. 6 דקות אחר כך אפשר לראות את העציר שעון על הקיר כשחלקו התחתון מעט גלוי. 2 דקות אחר כך החיפוש מסתיים והעציר מוחזר למכלאה כשהוא נגרר על רגליו. אלה היו בסך הכל כ-18 דקות ארוכות של חיפוש ממושך וחריג, ובו הופעל הרבה כוח והתעסקות רבה בעציר ובמכנסיו. מה לא רואים? לא רואים דקירה או החדרה של חפץ באופן חד משמעי, לא רואים פרובוקציות מצד העציר. אנחנו רואים אלימות, אוקיי? בטח שלא רואים אונס. בשלב הזה אנחנו גם לא רואים שאין החדרה. אנחנו עדיין עם אותו חשד של הרופא, הראשוני. האם הוא קיבל מכות? כנראה שכן. האם זה משהו שהוא אסור? לא. גם עכשיו אנחנו לא יודעים להגיד מה בדיוק קרה ומי עשה מה. אבל אחרי זמן מה שכוח 100 יוצא, אנחנו מתחילים לראות דימום שמתפתח. הכתם הופך להיות גדול וגדול עד שהוא גם פונה לחובש. כתם שמתחיל להיות כהה על המכנס הבהיר שלו. אנחנו יודעים אחר כך שזה דם, גם כי אנחנו רואים במצלמה של המרפאה, כשהוא כבר, לפני שהוא מפונה. ואכן, בחומרי החקירה קיים תיעוד שנלקח ממצלמות המרפאה, ואשר נחשף בפני מערכת זמן אמת, אך לא ניתן לשידור. בתיעוד נראה העציר שעון וחפוף על שולחן ומכנסיו מלאי דם. גם בוואטסאפ של חיילי המתקן מדווח באותו הלילה אחד החיילים על פציעת העציר. 234, 92119, מדמם מהישבן. 301, הדימום מחמיר. את החיפוש הזה מסיים אותו עציר עם דם במכנסיים, כמו שרואים במצלמות. האם יכול להיות שהוא דימם? יכול להיות. אוקיי, מה קרה? אז הוא דימם. במצ"ח מגיעים למסקנה שפציעת העציר קרתה בזמן החיפוש. כל אפשרות אחרת שיכולה הייתה לגרום לפציעה נבדקת, אבל נשללת. עכשיו הם מחליטים לעבור לחקירה גלויה ולבצע עיכוב של החשודים מכוח 100. אתם יושבים ומחליטים מתי אתם בעצם מבצעים את העיכוב הזה? כן. 3 אופציות קיימות. אחת, שזה לזמן אותם. אופציה שנייה, זה להגיע ולעכב אותם מתוך שדה תימן. אופציה שלישית, זה להגיע אליהם הביתה. להגיע אליהם הביתה זה לדעתי טראומה שנחשפים אליה גם הסובבים אותם. זה אופציה שהרבה יותר פוגענית. עכשיו אני אגיד לך למה לא זימנו. לזמן אותם בקבוצה, זה אומר, אנחנו לא מקבלים את הטלפונים שלהם. הם לא באים עם טלפונים. למה? כי הם מראש יגיעו בלי. כי ככה זה קורה, לעכב אותם מתוך שדה תימן. היום אני אומר לך שזאת הייתה ההחלטה שלי אם הייתי צריך לבחור עוד פעם. במצ"ח מחליטים לעכב את החשודים בבסיס ומקבלים עוד החלטה אחת דרמטית במיוחד. לראשונה יגיעו החוקרים לביצוע עיכוב כשהם עם מסכות על פניהם. ההחלטה יוצאת הדופן מתקבלת כלקח מתיק החקירה הקודם של חג'בי, אז נחשפו פרטי החוקרים שהפכו למטרה לאיומים ברשתות החברתיות. עוד מעט התברר שזו אחת ההחלטות שיהפכו את יום העיכוב לאירוע שיוצא משליטה. קיבלנו החלטה ברורה להיות עם מסכות ומשקפי שמש, והסיבה היא לשמור על הזהות שלהם, ומחשש שהתמונות שלהם יפורסמו, נקודה. זו החלטה מאוד נפיצה. נכון. אתם לוקחים בחשבון שיכול להיות שהאירוע הזה עלול לצאת משליטה? היה לי איזשהו חשש, כאילו שיצלמו וזה. לא ציפיתי למה שיקרה, בכלל לא. יום שני, ה-29 ביולי. בשעת בוקר מגיעים לא פחות מ-40 חוקרי מצ"ח לבסיס שדה תימן. שיירת המכוניות עושה את דרכה אל משרדו של ממלא מקום מפקד מתקן הבסיס, שנמצא בסוד העניינים. כמה דקות קודם לכן, הוא זימן אליו למשרדו 10 מלוחמי כוח 100 לשיחה. הוא כבר יודע שעוד מעט הם יעוכבו. החוקרים מגיעים עכשיו למשרד. נכנסו חוקרי מצ"ח בעצם, והסבירו להם בעצם מה הולך לקרות ולאן הם הולכים. הם לא התנגדו, לא כלום. אמרו להם שיש להם נשקים, שהם צריכים להפקיד את הנשקים. 3 רכבים הצליחו לצאת, סבבה. אני אומר לך,
אפילו הופתעתי והתרגשתי שהכל הולך כמו שצריך. פה הסיפור היה יכול להיגמר בשקט, כי הוא היה שקט. נכון, כי אף אחד לא ידע. אף אחד לא ידע על זה מכלום. הצוות שמעוכב עכשיו סיים באותו הבוקר את שבוע המילואים שלו, והיה אמור לנסוע הביתה, ממש ליד, באזור המגורים, נמצאים כבר החברים שהגיעו להחליף אותם. היו מספר בודד של חיילים שביקשו להביא משהו מהחדר, ושם הם נתקלו באחרים שלא היו קשורים, ומשם התחילה כל המהומה. הלכנו איתם למתחם המגורים כדי שיוכלו לאסוף את החפצים שלהם. אני הייתי מאחורה, ואז מה שקרה זה שאיך שהם התקרבו למגורים, הם התחילו לצעוק לחברים שלהם במתחם, מצח פה, מצח פה. ישבתי בבסיס. פתאום התקנו אותי שיש מלא אנשים עם מסכות, חלק מהחבר'ה שלנו מהיחידה, הם מחזיקים אותם, והם לא יודעים מי אלה האנשים האלה שמחזיקים אותם. אני חייב להגיד שהבנתי שזה... היה ברור לי שזה משטרה צבאית, כי אם זה לא משטרה צבאית היינו פועלים, אבל עדיין ההלם הזה שנכנסים אליך במסכות, פנים מכוסות, כאילו אנחנו מחבלים פתאום. חוקרי מצח רעולי פנים באו. בואי, מה זה חוקרי מצח רעולי פנים? מישהו מכיר חוקרי מצח? הנה, אני חוקר מצח רעול פנים. נו באמת, אני יכול על מישהו מכוח 100? כל החבר'ה פה הם צדיק, מצח! משטרה צבאית חוקרת, מצח! שליח נשק פרטי, על פי חוק להחזיר אותו מיד! מיד! ואז אני מקבל טלפון מחייל שלי. תבוא לפה עכשיו, חוטפים לי את האקדח, מאיימים עליי, מורידים לי את המסכה מהפנים, מצלמים אותי. אז מתחיל הקרקס. נשק פרטי, נחזיר מיד! למה אתה בורח? כננו! תקשיב, הם רבים במקום. היו שני חוקרים בתוך חדר שהיו ממש בני ערובה. חוקר אחר היה בזמן האירוע של ההתבצרות עם מעוכב שלו, שרצה לקחת משהו מהתיק. כשהוא יצא מהחדר, פתאום רואה מולו אנשים של כוח 100 עם מסכות על הפנים, כאילו מצוידים ממש למלחמה, עם וסטים והכל. אחד מהם עומד מולו, מכוון לו את הנשק לבטן, ואומר לו, תעוף עכשיו החוצה. לא רוצה כלום! אף אחד, עד שהוא לא נותן לנו אישור, אף אחד לא יוצא מפה. אל תגיד לי הכל טוב. מה שהחל כעיכוב חשודים שקט, מתפוצץ עכשיו, ובמקום מתפתח אירוע שכמוהו עוד לא נראה. מצד אחד חיילי מצח שמבקשים לבצע את משימתם, ומצד שני חיילי יחידה שמסרבים בתוקפנות לשתף פעולה עם המשטרה של הצבא. ואז אני מגיע למראה צינה דומעת מגז פלפל, שהיא בוכה ממש כי זה שורף לה, והיא צורחת ששורף לה, כי ריססו עליה. למה ריססו? כי היא ניסתה להיכנס מאיזשהו חדר צדדי כזה. צרחות של אנחנו לא יוצאים. לא יכולים לקחת מה את הנשק. אף אחד לא יוצא עד שאין אישור מהמפקד. גבר, בלי אישור של המפקד יחידה. והפחד שלי בשלב מסוים זה שיפלט כדור. באמת, תחושה של כאוס ואובדן שליטה. אם יש איזשהו חשד לפלילים, יש משטרה צבאית חוקרת. זה התפקיד שלה, לחקור. וכן, חוקרת חיילים. רוני, אין בעיה עם החקירה. בין זה לבין הפעולה שהם עשו, לעצור את הלוחמים בכזה שפלות וביזיון, היה משהו אחר לגמרי. בין זה לבין זה שכל עם ישראל בא להפגין, אני בעד שכולם יפגינו ויצאו לרחובות. חיילים וחיילים של כולם. אבל אתה יודע מי עוד חיילים? מי? חוקרי מצח. נכון. אין לי בעיה עם חוקרים. גם הם חיילים. אנחנו עוד הפעם, אני אומר לך את זה. וגם הם עשו את העבודה שלהם. הם לא היו צריכים לעצור? כן, היו צריכים לעצור, לא בצורה הזאת. כשהם הגיעו לעצור בצורה הזאת, היה צריך לפגוע בהם? מה זאת אומרת לפגוע בהם? הם דיווחו על אלימות שהופנתה כלפם. מה זה אלימות? לדחוף אותם מאיתנו? דחיפות. כן, חד משמעית, כן. אם בא לך בן אדם, בא אליך הביתה, הוא עם מסכה על הפנים, הוא אומר, תביא את האקדח שלך. מה תעשי? לא תתפסי את האקדח, לא תדחפי את הבן אדם? אנחנו בצבא, אנחנו בצה"ל. אנחנו לא אמורים להתמודד עם דברים כאלה, בטח כשיש לך קצינים בכירים שהם לא ממצח, שבאים רגע ומסבירים את ה... בגלל שלקחו לי פה חיילים כבר לחקירה, הם כבר לא איתנו פה, אני לא רואה אותם פה.
כל הצוות שלי... תעלו הציוד, בוא נחלץ אותם. בוא נמי, תן לי שמות. תן לי רגע שנייה. בוא נחלץ אותם. מי יעצור אותנו? מי יכול לעצור אותנו? בסרטון הזה אפשר לראות כמה מחיילי כוח 100 כשהם נאספים רגע אחרי שחוקרי מצ"ח עזבו עם העצורים. הם כועסים מאוד. אחד מהם נשמע מציע לחלץ את החברים שנעצרו. האלימות תגיע עוד מעט לשיא. אם מתקשר אליי חייל אחר, חוקר אחר, שהוא בא לצאת מהמחנה לכיוון בית ליד, ואז הוא אומר, תקשיב, חוסמים אותי, 2 רכבים. הם לוקחים לי את הנחקר, מה אני עושה? אמרתי לו, תן להם הכל, אתה לא מתנגד. והנה, בסרטונים בלעדיים שהגיעו לידינו, אפשר לראות כיצד כלי רכב של חיילי כוח 100 פשוט מונעים מרכבי החוקרים להתקדם מהמקום. חטף אותו, אחי. חטף אותו. בתיעוד בלתי נתפס אחר, חיילי כוח 100 לא רק חוסמים את הדרך, אלא גם שולפים מעוכבים מרכבי החוקרים. נפום אותו. וואי, אני לא רוצה להיות חלק מהאירוע. רואים שם אותם עם נשקים שלופים, כאילו, אנחנו כאילו צבא גרילה. אנחנו שמענו תיאורים שבהם כן הייתה תקיפה. גז פלפל רוסס לעבר החוקרים, דלתות נסגרו עליהם. יש לי שאלה אישית אלייך. עכשיו, אם היית שמה את עצמך במקומנו, בתוך צוות, איך היית מגיבה? אם אני שומרת על החוק? כן. ובאים לעצור אותי? באותה קונסטלציה, אותו תסריט, מה היית עושה? אני מבחינתי הלוחם שלצידי, הוא אח שלי. כשאני רואה אותו נמצא ברגע כזה, ברור שאני אגש לעזור. אדולה, לאף אחד לא נוסע. מפקד מצ"ח הזמין צוות משא ומתן. כלי? כן, אתם שומעים את עצמכם? צוות משא ומתן שמקפיצים מה, לדבר עם טרוריסטים? כאילו, שמה, לשכנע אותם לבוא לחקירה? אף אחד לא יוצא מפה בלי אישור של צור נתן. כל הזמן מצלמים אותנו עם טלפונים. קודם כל, אני באותו רגע אומר את זה, מזל שאנחנו עם כיסוי פנים, כאילו. מי מצלם? אחד הלוחמים, והם מפיס את זה החוצה. וקורא לכולם להגיע. כמו שהוא אמר בסרטון. רבותיי, עם ישראל, אני מבקש מכם, צאו למעננו לרחוב! אני לא מוכן לבושה הזאת שיעצרו אותי! חברים, מי שראה ומי שעוד לא, בזה הרגע מצ"ח פושטים על שדה תימן. עזבו הכל, עכשיו יוצאים לשדה תימן, אני בדרך. אני קורא לכל מי ששומע אותי להגיע, או לשדה תימן, או לבית ליד. הסרטונים רצים ברשתות החברתיות, וקבוצות הוואטסאפ של פעילי ימין סוערות בקריאה לצאת ולהפגין. באותו הזמן, חוקרי מצ"ח כבר הצליחו בתום המאבק הממושך לעזוב את הבסיס, ואיתם כל לוחמי כוח 100 שהוקבו, והם עושים את הדרך אל חדרי החקירות שבבסיס בית ליד, אל שדה תימן, עושים עכשיו את הדרך המונים, בהם גם פוליטיקאים. אבל אני קורא לכם, כל מי שיכול עכשיו להגיע לשדה תימן, לתת גב למילואימניקים בצדיקים האלה. הפרקליטות הצבאית מחפשת קורבנות לבית הדין הבינלאומי בהאג. אני הולך כדי לעמוד לצידם. 29 ביולי. מתי אתה שומע פעם ראשונה על מה שקורה בשדה תימן? אני בתוך איזושהי ועדה בכנסת, מקבל את הסרטונים, מקבל וואטסאפים, דבר הזה מתחיל לעוף. מבין שיש פה אירוע מאוד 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 חריג, וממש כמה דקות אחר כך קבל טלפון ממישהו שם. מתקשר אליך חייל מהבסיס? מתקשר אליך חייל, כן. מה הוא מספר לך? הוא יודע שיש פה רעולי פנים, עוצרים פה חיילים, יש כאן מהומה, יש פה אירוע שהוא מטורף לגמרי, ויש שם עימותים. זה מספיק. זה לא אמור לקרות. אז מה, עוזבים הכל ונוסעים? חד משמעית. אני עזבתי את הכל, יוצא עכשיו מהכנסת לשם כדי לעזור לחיילים, הלוחמים והגיבורים שלנו. חייבים לעצור את זה עכשיו. אני נמצא בשדה תימן בעשייה של הגדוד שלי, ואני מקבל כמו כולם לוואטסאפ את הסרטונים מהמעצר. לי זה היה ברור שהם הולכים להגיע. כל אדם סביר, באמת, אני חושב שהיה יכול לדעת שזה הולך להתפוצץ. ומה שהייתי מצפה מהצבא, והצבא לא עשה את זה, זה היה להיערך בהתאם. כי מה הם לא הבינו שאתה מבין כשאתה רואה את הסרטונים? אני חושב שהם לא הבינו שאנשים מגיעים, אני חושב שהם לא הבינו שהם מסוגלים להיכנס יחסית בקלות. ומאוד מהר מגיעים אנשים לש"ג. זה נהיה יותר אגרסיבי ומנענעים את הגדר וכאלה, ויש איזו דרישה כזאת להיכנס. כמה מפגינים בערך יש מעבר לגדר? תראו, 200, לא יודע, כן, אבל היה בוכטה של אנשים. ואתה מרגיש את הרוחות מתלהגות? כן, כן, זה היה מאוד מאוד אגרסיבי וכועס. היה וייב הפיכתי, כאילו, בזה. אני ממש זוכר, יש לי סרטון של אחד כזה, שכאילו עם המגפון. מה שהיה נגמר יביא אותו לא! ועכשיו אני תאחיר את זה, אני מזלתי,
יש המון מבוכה והמון שאלות של מי מפקד האירוע, הכוח האבטחה. הסתכלתי, הם לא יודעים מה לעשות פה. תאר לי מה אתה רואה כשאתה מגיע לשם. אני מגיע, יש שם הרבה מאוד אנשים שנמצאים ליד השער. היה כל מיני שמועות סותרות, חלקם אמרו, כבר הלכו מכאן, חלקם אמרו עדיין כאן, וניגש אליי איזה אדם, אמר לי, תשמע, 100 מטר מכאן עכשיו יש בלגן. אני מבין את זה, אני מגיע לשער, עומד שם איזשהו חייל, אני אומר, אני רוצה להיכנס, הוא אומר לי, אני לא יכול להכנס אתכם, אמר לו, למה? הוא לא יודע, אני חושב שהוא באמת לא כל כך הבין את הסיטואציה. פתוח את השער! אני נכנס, קופץ עליי איזשהו רס"ר, אני חושב שהוא לא זיהה אותי. כשנכנסת לבסיס שלו באישור דרך אותה פתיחה של שערים, כשאתה בעצם הודף קציני משטרה, קציני צה"ל שנמצאים שם? לא הדפתי אף אחד, הוא קפץ עליי, אמרו לו, חבר כנסת עזב אותי. השתחל פנימה, ואז אנשים שהם לא הוא, כאילו דחפו את השער ופרצו ונכנסו. כן, אני יודע, זה סיכות. זה היה איזו דינמיקה כזאת שכל פעם מגיע מפגין מבפנים, כאילו פותח את השער בכוח, ואז נכנסים כל מיני אנשים, וגם חבר כנסת עושה. עם ישראל כאן, נכנסנו לתוך הבסיס! מה התכוונת בעצם לעשות בבסיס? נכנסת. מה רצית לעשות? לנסות לתפוס את מי שאחראי שם על הבלגן ולהגיד לו, אדוני, יש השלכות רוחב שאתה לא מבין למה שאתה עושה. אתה פוגע במאמץ המלחמתי, אתה פוגע במאמץ שלנו להחזיק צבא המילואים, והיה לי חשוב שהוא יבין את זה. תזוז ממנו! תזוז ממנו! הוא חבר, תזוז! אתה חושב שתפקידו של חבר כנסת, כשלא מוצא חן בעיניו משהו שקורה בתוך בסיס צה"לי, הוא להיכנס ולהתערב במו ידיו? מה זה להתערב? כן, אני חושב שתפקידי לבוא ולדבר עם מי שעושה משהו, כל אדם מהרשות המבצעת, שאני חושב שהוא עושה טעות, תפקידי לבוא ולהגיד לו את זה. שקצינים שלנו וחיילים שלנו עומדים חסרי אונים מול אזרחים שלנו? רוני, אף חייל לא הותקף, אף חייל לא אוים, אף חייל לא הרגיש בסכנה, ואם מי שומר לך אחרת הוא משקר. לא, תוריד את הידיים שלך ממני. תוריד את הידיים שלך. תוריד את הידיים שלך. אנשים שנכנסו פנימה היו אגרסיביים ברובם. חלקם דחפו חיילים וכאילו רגע הכוח הבטחה. הם חיפשו שוטרים כדי להרביץ להם. היה שם איזה 3-4 אנשים, כאילו 3-4 סיטואציות נפרדות, שבן אדם, אנשים אחרים כל פעם ניגשים אליי ואומרים לי, חייל, בוא רגע, בוא, אתה רוצה 200 שקל? בוא תגיד לי איפה השוטרים? אחד החיילים האלה של הכוח הבטחה של הבסיס, כאילו קיבל מכות מאנשים שם, והוא נורא התעצבן, והוא צועק שם. הם באו כדי להפגין, ואנחנו מדינה שבה מותר להפגין. וזה שזה היה בתוך הבסיס, מה חיפשו? איזה חיפשו? והגיעו עד למתקן שבו תגידי, אתה אמיתית? איזה חיפשו? אנשים... שנו ידיעות מבפנים. במחילה, זה לא קרה. אותו קהל מפגינים מגיע עד לאזור מתקן בית החולים? הוא הגיע את הגדר. הדבר הזה צופר אסקלציה, כי מתקדמים לתוך הבסיס עוד גדר ועוד גדר, והצוות בלחץ, מרגיש מאוים. ולא ידעו אם יצליחו לפרוץ לתוך מתקן הכלייה או לא. אנשים באים לעשות מילואים, לשרת את המדינה, ופתאום קופצים על הגדרות, לא מחבלים, אלא חברי כנסת. זה נשמע קצת הזוי. עכשיו, הדבר הזה קורה כשיש שתי חטיבות שמתכוננות ללחימה בעזה. זה תפקידן. ובמקום להתעסק במשימה שלו, היינו עסוקים בטירוף מוחלט שקרה שם. יש לי חבר שהוא מפקד באחד הגדודים אצלנו בחטיבה, והוא אמר לי, אנחנו נכנסנו לעזה פחות מוכנים בגלל מה שקרה באותו יום. חיילים שהיו בבסיס, והתפקיד שלהם היה להגן על הבסיס מפני אויבים, הם היו מאוד מבולבלים ביום הזה. הבלבול הזה נבע בין היתר מהתנהגות כמו זו שלך. אני לא חושב שאזרחים צריכים להיכנס לתוך בסיס. אבל מרגע שאתה משתמש בחסינות הפרלמנטרית שלך, אתה בעצם מאפשר את הפריצה של אזרחים לבסיס צה"ל. אני בדיעבד לא הייתי עושה את הדבר הזה, בדיוק בגלל זה. בשלב הזה הצבא חסר אונים. חיילי הבסיס לא יודעים איך למנוע את ההתפרצות האזרחית הזו שמלבים הפוליטיקאים. אל המקום מגיעים קציני צבא בכירים. אחד מהם משוחח בטלפון, על הקו הרמטכ"ל הרצי הלוי, והוא שומע ממנו את הדיווח, הרמטכ"ל, אנחנו אבודים. לידי זמן אמת הגיעו ממצאי התחקיר הפנימי שערך צה"ל על האירוע. ממנו עולה כי למרות שיחות חוזרות למוקד 100 של המשטרה, חולפות כשעתיים עד שהשוטרים מגיעים למקום כדי לסייע בפיזור המהומה. לקח מלא זמן שהמשטרה באה.
שמענו את הכיתת כוננות מדברת בינה, בסדר, המשטרה עוד מעט תגיע, זה פשוט לקח מלא זמן עד שהם באו, וגם כשהם באו, הם לא באו באיזה קטע לבצע, לדעתי הם לא ביצעו מעצרים בכלל. המשטרה הסבירו כי העיכוב נבע בשל זמן התארגנות ואיסוף כוח, אבל בצה"ל ראו באירוע משבר אמון ממשי, וברקע החשש שאולי המשטרה בתקופת השר בן גביר פשוט לא מעוניינת להתעמת עם קהל מפגינים ימני. עד כמה גדול משבר האמון, בזמן אמת נודע כי בצבא מבקשים שלא להסתמך עוד על המשטרה, ובימים אלה מוקמת יחידת אבטחה ייעודית לבסיסים, שתפקידה להגן מפני ניסיון פריצה של אזרחים. אנחנו פה עד שהחיילים חוזרים, אין יוצא ואין נכנס. בינתיים, באותו היום, חוקרי מצ"ח כבר הגיעו עם חיילי כוח 100 אל בסיס בית ליד לתחילת חקירות. שם המפקדים עוקבים בדאגה אחרי מה שקורה בשדה תימן וחוששים ממצב דומה אצלם. כשאתה יוצא מהבסיס בשדה תימן, אתה נוסע לבית ליד? כן, בטח. תספר לי מה אתה רואה כשאתה מגיע לשם. גם, מטורף, מפוצץ אנשים. מלא. אני רואה סרטון כזה שמזיזים את הש"ג, ואז יש פריצה לבית הדין, לבפנים כאילו. זו יממה שלא ישכחו בצה"ל זמן רב. המון פורץ בצהריים לבסיס בדרום, המון גדול עוד יותר פורץ בלילה לבסיס במרכז, ומתעמת עם חיילים מ3 גדודים שהוקפצו להגן על המקום. גם הפעם משטרת ישראל כמעט ולא מונעת מהקהל הזוהם להשתולל, בצה"ל טענו שהמשטרה גררה רגליים במכוון. הרמטכ"ל, שמגיע לצפות על האירוע מקרוב, מגדיר אותו באותו הלילה כעל גבול האנרכיה. אחרי האירוע בשדה תימן, היה אירוע נוסף בבית ליד. עלו שם טענות קשות שמשטרת ישראל עומדת מנגד, כשכבר יודעים שהמון מוסת הולך לעלות על הבסיס. אפילו שר הביטחון באותה עת הוציא מכתב שאומר שיש חשד שאולי השר לביטחון לאומי נתן הנחיות למשטרת ישראל לא לגלות גישה אקטיבית אולי, או לא לממש את האחריות שלה בתוך האירוע הזה. למי הם מסוכנים? לחיילי הנוח'בות? זה מצווה להיות מסוכנים לחיילי הנוח'בות. הזעיקו אותי לקראת השעה 4 בערך. הרשתות הגועשות. אנחנו מתחילים להבין מי נעצר ומי לא. אתה רואה שם המון עצורים, כולם בחדרים נפרדים. הם לא מבינים על מה עצרו אותם, מטיחים בהם. אונס, מעשים מגונים. מה, אתם נורמליים? איזה מעשים מגונים? הוא אומר, אני שומע אותו צורח על החוקר, הוא אומר לו, איזה מעשים מגונים? איזה אונס? אין דברים כאלה. החשדות כלפיהם חמורים, מעשה סדום והתעללות בעציר. עבירת מעשה הסדום היא שמייצרת כותרות בארץ ובחול. והאם האירוע בשדה תימן יכול לזרז, להאיץ תהליכים בינלאומיים נגד ישראל? בריטניה צפויה להכריז בימים הקרובים על אמברגו נשק על ישראל, זו הערכה כרגע. Reports of sexual abuse of detainees are horrific. They ought to be investigated fully by the government of Israel, by the IDF. אבל תחקיר זמן אמת מעלה סימני שאלה באשר לאופן בו בוצעה החקירה. אולי בדיקה מדוקדקת יותר בתחילת הדרך הייתה חוסכת חלק מהסערה ומגלה כי הפציעה מראש לא הייתה בפי הטבעת, אלא ליד. הנה כאן, במסמכים הרפואיים שהגיעו לידינו, רואים שבלילה בו טופל העציר נטען כי קיים דימום רקטלי. בעקבות זה מצ"ח הניחו כי הדבר נגרם מהחדרת חפץ זר. אבל המסקנה הזו לא הייתה מבוססת על ממצאי הרופאים. רק חודש לאחר מכן, כשמתפרסם בתקשורת החשד למעשה סדום, שומע על כך בהפתעה הרופא שטיפל בעציר. עד אז אף אחד לא גבה ממנו עדות, והוא יוזם פנייה לפרקליטות הצבאית. כשהחולה נשלח לבית החולים, הרופא שבדק אותו, בגלל הדימום המסיבי, רואים המון דם, גם לילה חשוב. אז מבין איך הגיעו מלכתחילה לכותרת של דימום רקטלי, אבל צריך גם להסתכל מה מצאו בבית חולים, שאין בין זה לבין שום קשר למציאות. אתה מזהה שזה אירוע של תקיפה מינית? זה תקיפה, אבל לא תקיפה מינית. זה פצע דקירה של סכין או משהו כזה ליד העכוז. לא הכניסו לו משהו לפי הטבעת, לפחות לפי מה שאנחנו רואים. מישהו מהרופאים אמר לחוקרי מצ"ח שזה מה שקרה, שהייתה באמת פגיעה בפי הטבעת? אני לא שמעתי שום דבר כזה מהרופאים שטיפלו בו, וזה גם לא מסתדר עם הממצאים האובייקטיביים. אתה מרים טלפון למישהו כדי להעמיד אותם על טעותם? אתה מדבר עם מצ"ח? כן. אני פניתי לפרקליטות. ומה אתה אומר להם?
מה שאמרתי עכשיו, קבלנו לתת עדות. יכול להיות שכבר בהתחלה מתקבעת לכם עבירת הסדום שבדיעבד שגויה? יכול להיות שפה כבר התעדות? לפחות בשבועיים הראשונים, אחרי שהם נעצרים אפילו, עדיין החשד היה אותו חשד של פגיעה רקטלית. עכשיו, אני אישית לא חשבתי שמדובר פה באקט מיני, אבל לצערי המונח נופל תחת הגדרה של משהו שהוא גם יכול להיחשב מיני, ועובדה שבסוף זה עשה כותרות. התביעה הצבאית בתחילה יחסה לנאשמים ביצוע עבירות מין חמורות בעצור, בדגש על עבירות של מעשי סדום. כל דיון להארכת מעצר הוא דיון של עבירות מין, אונס, מעשים מגונים. כל דיון כדי לטמא אותם ולבייש אותם ולגרום להם לביזיון. למה? זו השאלה שבדיוק אני שאל. למה? למישהו במצ"ח או בפרקליטות הצבאית יש עניין ליצור תדמית כזו על חיילי צה"ל? תראי איזה יופי. כן? איך את מגיעה למסקנה? זה העניין? ישבו בישיבה והחליטו את זה? מבחינה עובדתית, זה מה שעשו. אני לא חושב שיש פה מישהו במדינה הזאת שמאמין שחייל צה"ל יאנוס מחבל. כביכול מעשה סדום. איפה הלכתם? אבל במהלך החקירה מבוצעת בדיקת פוליגרף לשניים מהחשודים לבקשת החוקרים, בה הם נשאלים האם החדירו חפץ לפי הטבעת של העציר. בשני המקרים הם יוצאים דוברי שקר. אז מה עשו בצמרת צה"ל? המציאו, מחפשים סרטון שנראה הכי קרוב לתיק שרוצים לתפור. מדובר בחקירה שזוהמה. כך או כך, נראה שהעובדות בפרשה הולכות ונעשות חמקמקות ככל שהיא מתקדמת, והיא הופכת לזירת קרב פוליטית. נראה כי מתקיימים שני עולמות, זה שבתוך חדרי החקירה, וזה שהולך ותופס נפח בפוליטיקה או בתקשורת. האיש הזה אסור לרחם עליו! למה מראש חיילי כוח 100 לוקחים את האסיר לחיפוש? אותו מחבל הטריד מינית חיילת, מדקית, מדריכת כליאה. לעיני מי? לעיני המצלמות. יש ביסוס לזה בחומרי החקירה, שאותה חיילת הוטרדה מינית קודם? כן. בעקבות אותה הטרדה מינית לכאורה, כי אני לא יודעת אם זה קיים או לא שמענו על זה קודם. שומעת את זה ממני עכשיו. לא מדובר בחיפושים אם ככה של אותה קבוצה שהגיעה ממתקן כלא עופר לשדה תימן. זה לא קשור לחיפוש רגיל. חיפוש רגיל, הם מבצעים חיפוש רגיל, זה לא... יש טענה שאותו עציר, לפני שהוא נלקח לחיפוש, מטריד מינית את אחת החיילות שהייתה באזור. זה משהו שאתם מכירים? לא, זה לא נטען. לא בחקירות, לא באורחות המעצר, ולא על ידי אף חיילת. וכשאירועים כאלה קרו, זה דווח. ואני יודע שהוא לא יודע עברית. אני יודע שהוא עם כיסוי על העיניים. אני יודע שהוא אזוק רגליים וידיים. כלומר, אתה שומע ממני פעם ראשונה את הטענה שבעצם... כן, זו פעם ראשונה שאני שומע אותה. אז עורך דין דמרי, ממה נפצע אותו מחבל? הוא פצע את עצמו. איך הוא פצע את עצמו? חסר לאסירים איך לפצוע את עצמם. תוך כדי שהם עושים עליו את החיפוש? הוא בא כבר פצוע לפני כן. יש אינדיקציה כלשהי לכך שאותו עציר החדיר משהו והוציא אותו אחר כך, וכתוצאה מכך הפציעה שלו? לא. אין אינדיקציה לדבר הזה, כי זו טענה שעלתה. אבל אין. יש איזשהו תרחיש שבו הפצוע עשה את זה לעצמו? צריך להבין, הציר אזוק בידיו ברגליו. אני מתקשה לראות מצב שבו הציר עושה את זה לעצמו. אני שואלת אותך, מה היה באותו ערב, באותן 18 דקות שבו הם לוקחים אותו הצידה, ובסיום אותן 18 דקות הוא מדמם במכנסיים? תקשיב, את שומעת את עצמך? אני ככה קרוב מלקום לעזוב את הרעיון וללכת. הם ביצעו את מלאכתם נאמנה ככוח 100. לשם כך הם אומנו והוכשרו. גם להשתמש בכוח פיזי, לשם כך הם אומנו והוכשרו, וזו העבודה שלהם. מה רצית, שילטפו אותו? הצילום כולל תיעוד של העבירה המיוחסת. הסערות סביב הפרשה לא נרגעות לרגע. תוך כדי החקירה מתפרסם כאמור בחדשות 12 חלק קטן מסרטון החיפוש, זה שחשפנו הערב במלואו, וסנגורי החשודים טוענים כנגד התלפתו ועותרים לבג"ץ. מודלף סרטון! ערוך ושערורייתי. האש כלפי מצ"ח והפרקליטות הצבאית מגיעה לשיא, והיא אולי מתאימה לגורמים הפוליטיים שמצטרפים למתקפה ורק חיכו לנגח את מערכת האכיפה. אני דורש לחקור את הפצת הסרטון המבושל והשקרי משדה תימן שהוציא את דיבת לוחמינו בעולם. מבוים, ערוך באופן שקרי ומשמיץ. עלילת דם של 2024 של מדינת ישראל. אתה הדלפת את הסרטון הזה?
ברור שלא. אבל בסופו של דבר זה סוג של ירייה ברגל. נכון. לכם. נכון. זה היה כל כך פזיז, כל כך מיותר. אתם משאירים עננה כל כך לא נכונה, שמהדהדת, כאילו מדובר בסרטון שקרי של תפירת תיק ווואטאבר, ובשביל מה? בשביל מה? ההדלפה עדיין בחקירה, אך גורמי אכיפה צבאיים איתם דיברנו, אמרו לנו כי למרות הטענות, בשורה התחתונה, מה שרואים בסרטון החלקי או המלא ששידרנו הערב, משקף את ההתעללות החמורה שבגינה מוגשים לבסוף כתבי האישום כנגד 5 מהחשודים. 7 חודשים לאחר מעצרם של חיילי המילואים, מעצר שהבעיר מדינה שלמה, הגישה היום הפרקליטות הצבאית כתב אישום נגד המעורבים, בגין עבירות של חבלה חמורה והתעללות בעצור. תסביר לי למה בזמן מלחמה, כשאותם לוחמים דרושים לעבודה כל כך חשובה, כשרגע לפני זה חלקם היו בעזה, כשהתותחים עוד רועמים, צריך גם לחקור אותם. אני חושב שאין מנוס, אלא גם בתוך מלחמה לחקור את הדברים הללו. כבר נאמר בעבר, כשהתותחים רועמים, החוק לא יכול לשתוק במקרים האלה גם. ואני גם לא חושב אני חושב שזה דבר שהוא במידה רבה, הוא חלק מהעוצמה של צה"ל ושל מדינת ישראל, כן? כי זה מאפשר לנו להמשיך את המלחמה, ומאפשר להרבה אנשים להמשיך במלחמה גם עם איזה ידיעה של ככה צדקת הדרך, כן? הבירור של הדברים, היכולת לומר מהו חריג ומהו הכלל, הוא גם הדרך שלנו להסביר לחברה שלנו מה צודק ומה לא צודק. לא רק כתבי אישום, בצה"ל עשו הפנמת לקחים בעניין כוח 100. גורם בכיר בצה"ל אומר לנו כי בעבר הודחו לוחמים מכוח 100, וכי לבסוף הכוח פורק כיוון שאופי היחידה לא התאים לערכי צה"ל, וכיום אנחנו מקימים יחידת התערבות חדשה. אני מצטטת את מה שאמרו לנו, אנשים עם אמות מידה מוסריות שלא תואמות את אמות המידה של צה"ל. שקר. חד וחלק שקר. הצבא מבולבל, אני טוב למות במלחמה, אבל את זה, פה אני מקוטלג. פה אני ימני קיצוני. למה? כי אני רוצה להיכנס לעד, אבל לשחוט את כל המחבלים. כמו שכל בן אדם רוצה אחרי מה שעשו לנו. שם אני טוב. בעזה אני טוב למות. בסדר? באיו"ש אני טוב למות. אבל בכוח 100, לא, אתם קיצוניים. מה זה אמות מידה? אני חייב להבין את הדבר הזה. אמות מידה לא מוסריות. מה זה אומר? הם תחקרו אותנו לפני זה שהם אמרו את הדבר הזה? 9 חודשים חלפו מאז שההמון פרץ לבסיסי צה"ל. האירוע הזה תועד היטב מכל זווית, אבל משטרת ישראל עדיין גוררת את רגליה בזימון המעורבים בנעשה לחקירה. מפגינים שבכל זאת זומנו לחקירה חודשים אחרי האירוע, סיפרו לזמן אמת כי נשאלו על זהות הפוליטיקאים שנכחו במקום, והתבקשו לזהות מפגינים אחרים שפרצו אל הבסיס. במצ"ח, לעומת זאת, כבר זימנו לחקירה שורה של מילואימניקים שלקחו חלק באלימות. ומה באשר לפוליטיקאים שפרצו לבסיס, לאחרונה קיבלה המשטרה אישור לזמנם לחקירה באירוע שכבר עורר סערה בצמרת המשטרה, אך תידרש לשם כך הסרת חסינותם. נחקרת? אהלן וסהלן, לא נחקרתי. אני מבין שהיועמ"שית מבינה את החוק אחרת. אז אתה מחכה בימים אלה להזמנה לחקירה בעניין. אני מניח שאני אחקר, כן, לא מטריד אותי. אלה היו 18 דקות שהתארכו לפרשה שנמשכת כבר 9 חודשים. פרשה בה עובדות התערבבו עם חצאי אמיתות והפכו לקרב נרטיבים. מה קרה באמת? זה מה שניתן לקבוע בוודאות. הציר נלקח לחיפוש ופונה לניתוח מציל חיים. עוד ברור שהוא לא עבר תקיפה מינית. אתה, כמי שניהל וריכז את החקירה הזו, משוכנע שקרתה כאן עבירה פלילית. ההנחה היא שלא יכל לקרות משהו כמו שקרה לו, אלמלא ה-18 דקות האלה. לא יודעים את החפץ, ולכן גם לא יודעים בדיוק מי עשה את זה, אבל... ואף אחד לא נתן הסבר אחר, אז זה מה יש. כלומר, אתה משוכנע שב-18 הדקות האלה שמתועדות במצלמות, כן. מישהו מבין חיילי כוח 100 הביא לפציעתו של העציר. כן. לצערי. ואני חושב שכדי לקיים את המודל של צבא העם, אנחנו צריכים כמה שאפשר לשמור על צה"ל מוגן, כן? מוגן מתוך המחלוקת הפוליטית הזאת שיש, כן? אם אנחנו נשתמש בדימוי של שדה תימן, כלומר, לשמור את הפוליטיקה מחוץ לבסיס, גם ממש מחוץ לבסיס באופן פיזי, כן? שלא אנשים לא יפרצו לתוך הבסיס, אבל שגם בתוך הבסיס יוכלו לשרת כולם. זה הופך להיות יותר ויותר מאתגר לבודד את צה"ל מתוך הרעשים הללו. אבל אני חושב שאנחנו לא נצליח לעשות את זה, אם קברניטי הצבא לא ישכילו לעשות את זה. אני חושב שזה גם ציפייה לגיטימית מהפוליטיקאים שהם ישמרו לנו על צה"ל. אנחנו עלולים לאבד את צבאם. אולי הנזק האמיתי שנגרם לכם הוא דווקא מאותם פוליטיקאים שהתייצבו לימינכם באותו יום. יכול להיות שבאמת זה לא תרם לנו שערוץ 14
כביכול היה בצד שלנו, וערוץ 12 כקונטרה לא היה, אבל זה לא מעניין אותנו, אנחנו לא שם. אנחנו באנו בסך הכל לתת כל מה שיש לנו במדינה. מצאנו את עצמנו בתוך אירוע שלא רצינו להיות בו. כשישקע האבק והפוליטיקאים התפנו לעסוק בפרשייה הבאה, יישאר פה סיפור שצריך היה להתברר בתוך הצבא ובגבולות בית המשפט הצבאי, אבל בפועל הפך לעוד ניסיון של הפוליטיקה להשתלט על הצבא של כולנו. עד כאן התחקיר של רוני זינגר וגילה פיסחוב. עכשיו לתגובות. מדובר צה"ל נמסר בתגובה. המקרה נחקר בחקירה מקצועית ומעמיקה. בתום בחינת חומר החקירה המלא, לצד הטענות שהועלו בשימועים, הוחלט להגיש כנגד הנאשמים כתב אישום בעבירות של התעללות חמורה בנסיבות מחמירות וחבלה חמורה בנסיבות מחמירות. לאורך החקירה נחקרו הנאשמים בגין מלוא החשדות הרלוונטיים, אשר עלו מהתשתית העובדתית שכללה מסמכים רפואיים, עדויות רופאים ועדויות נוספות. גופי האכיפה בצה"ל יוסיפו לפעול במקצועיות ובעצמאות. צה"ל ימשיך לפעול בשיתוף פעולה עם גורמי הביטחון השונים, בפרט עם משטרת ישראל. עורך דין אבי אמירם, המייצג את מפקד צוות כוח 100 שנמצא איתנו כאן באולפן, ביקש להוסיף גם את התגובה הבאה. מפקד המתקן פקד על הצוות לבצע חיפוש על 4 מחבלים, 3 חיפושים בוצעו ללא התנגדות והסתיימו תוך דקות. היחיד שהכשיל את החיפוש והעלה חשד להסלקת חפץ היה סמך. פוקטולוג שהעיד בפרקליטות לא שלל כי הפציעה של המחבל מתיישבת עם ניסיון עצמי להסלקת חפץ חד. מחבל מסר גרסה כי נפצע מנפילה, ולאחר מכן מסר גרסה כי הוחדרה עלה לפי הטבעת. לגרסתו לא נמצאו תימוכין והושמטה מכתב האישום. במקביל הודלף סרטון מבושל לערוץ 12, בו ניתן כי המחבל נאנס. הסרטון הבאיש את שמם של הלוחמים ומסכן אותם. מאז חלפו 8 חודשים והמדליף לא נתפס. צוות החקירה סיכל את החטופים שעה שייחס ללוחמים חשדות מופרכים. יש להקים צוות בדיקה חיצוני שיבדוק את הכשלים בחקירה שהסבה פגיעה במדינת ישראל. עורכי הדין עדי קידר, משה פולסקי ונתי רום, המייצגים 2 מהלוחמים מטעם ארגון חוננו, בחרו למסור תגובה המתייחסת רובה ככולה לטענות כלפי הפרקליטות הצבאית על כך שהיא עומדת לכאורה מאחורי הכתבה. עוד טענו כנגד הדלפת הסרטון, חבל שהמאבק מתנהל בערוץ זה ולא בערוץ משפטי, שם יוכיחו לוחמינו הגיבורים את חפותם. במשטרת ישראל נמסר בתגובה, האירועים נמצאים בחקירה שעודנה מתנהלת. נזכיר שכל תוכניות זמן אמת זמינות לצפייה בערוץ היוטיוב של כאן 11 ובאפליקציית כאן בוקס. לילה טוב.